פרקי דרבי אליעזר, שמעתם את המושג הזה פעם? רבי אליעזר הגדול, רבם של כל התנאים, רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול זה רבו של רבי עקיבא, רבו של רבי, של כל הגדולים שלנו, ענק שבע ענקים, רבי אליעזר הגדול, פרקי דרבי אליעזר, מה קודם שם? משל של העולם הזה, למה הדבר דומה? למה העולם הזה דומה? אומר רבי אליעזר, בפרקי דרבי אליעזר, לאדם אחד שהיו לו שלושה אוהבים, אוהבים, חבל על הזמן, חברים בלב ונפש, אין דברים כאלה, דבוקים אחד בשני, היד שלהם לא נפרדת האחד מהשני. והנה, יום אחד הוא מקבל צו מבית המלכות, אתה חייב להתייצב בפני המלך, המלך רוצה לראות אותך דעוף. אתם יודעים מה זה לקבל כזה או כזאת הודעה? זה דום לב, מפחיד. מה הוא עושה? הוא לא יודע את נפשו, הוא הולך לחבר הראשון, הוא אומר, תעשה לי טובה. אריק, אתה תבוא איתי למלך? השתגעת? אני הולך למלכים? אתה רוצה שיסבכו, לסבך אותי? אני לא בא. טוב, תלווה אותי. לא מלווה אותך, אני לא קשור אליך, אל תגיד שאתה מכיר אותי. בואי נדע, החבר הכי טוב שלי. לך, אל תמבל לי את המוח, לך! וואי, ימח שמו, זה חבר? טוב. אמר, אם זה החבר הכי טוב, מה יהיה עם השני? אמר, בוא נראה השני. הלך אצל השני, אמר לו, תשמע, כך וכך היה, וככה בא, וככה הלך המלך, אתה יכול לבוא איתי. אבל תשמע, אני ממש בצער מזה, אבל אני אגיד לך את האמת, אני מוכן ללוות אותך עד הארמון, אבל אני לא נכנס איתך, עצה בחודי. ואני, מה קרה לכם אתם כולכם? השתגעתם? הוא אומר, אתה יודע מה? שתי החברים הכי טובים, שכל החיים השקעתי בהם, לא שמים עליי, וואלה, זה האחרון, חבר, רבע חבר, בקושי השקעתי בו, למה שהוא יבוא איתי? בשביל מה ילך אליו? אבל מצד שני אומר, מה יש לי להפסיד? מה יש לי להפסיד? אולי הוא יסכים, מי יודע? הוא ניגש אליו ואומר לו, יא אחוי, כך בקבא וכך הלך. מה אתה אומר? אתה רציני? וואי, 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 וואי. מה אתה שואל, אם אני בא איתך? תגיד לי איזה שאלות יש לך, אתה לא מתבייש? חברים או לא חברים? בטח שאני בא איתך. מה, אתה גם תיכנס? אני אכנס! אני לא אכנס, אני אכנס לפניך, ואני אדבר עליך על המלך, ואני אפוך את העולם בשביל להוציא אותך זכאי. יא, אני לא מאמין. זה? החבר האחרון? הוא ככה? ואלה, השקעתי את החיים שלי בהם? לדפנו ווד שם. זה חברים אלה. אמרה, בקדר רבי אליעזר, זה משל, ואני משל מובן מאלה. לאדם יש שלושה חברים הכי טובים בחיים. החבר הראשון הכי טוב שהוא הכי דבוק בו, זה הכסף. אז שלושה דברים הוא עומד על הכסף, על המאני ועל הפלוש. כסף. אתם יודעים מה זה? זה זוזים, זה כל הזמן זז. מישהו אמר לי פעם, מה זה? אמרתי לו, מה? אומר לי, זה יהודי חי. ומה זה? אומר לי, זה יהודי מת. ראו, זה החבר הכי טוב של האדם. כולם הוא דבוק בבנק, אם דבוק בזה. הוא אוחז את הכסף, השתבח שמו לעד. והחבר השני, אשתו והילדים, האחים, האחיות, המשפחה. החבר השלישי, קצת רחוק. תורה, מצוות, מעשים טובים. בא אדם אחרי שמת, ואומרים לו, חבוב, אתה מוזמן למשפט אצל המלך. אתה הולך עכשיו בהלוויה בדרך האחרונה. הוא הולך לחבר הראשון, כסף! אתה בא להלוויה שלי? הלו, יהיו עליי מלא קופצים, מה תדאג? אוף, אתה יודע, הבנים שלך כבר ילכו פה מכות על הכסף. אתה יכול להתחפף. בוא נשקעתי את החיים שלי בך. ביתה. בא לחבר השני, אשתו והילדים, אתם באים איתי? תשמע, אנחנו מאוד אוהבים אותך, ואנחנו מאוד בצער מה שקרה לך, אבל אנחנו יכולים להביא אותך רק עד הקבר, אתה רוצה להיכנס גם בפנים? אתה משוגע. ואותך, נשאיר לך נומי נומי, נחסה אותך, ונלך הביתה. אם אני נשאר לבד בחושך. כן, אתה נשאר לבד בחושך, בקור. ואתה עלית למעלה, לתת דין וחשבון. אוקיי, אתם הולכים לחבר השלישי. בואי נעם. תורה, מצוות, שמע, הלכתי קצת לשיעורים, ועניתי קדיש, והשלמתי מניין, וגם תרמתי איזה עץ לקרן הקיימת לישראל. אתם מכירים את אלה? נו, מה אתה אומר? נפנה להם או לא? פונה אליהם. אומר לתורה, תגידי, השיעורים, אתם יכולים לבוא לסנגר עליי, התפילין, פה, אתם יודעים, פעם מצווה היא שם, והחסד הוא והצדקה היא. אומרים לו, רק שאנחנו נבוא איתך. אנחנו הולכים ראשונים לפניך,
ואנחנו ניכנס אצל המלך ונדבר בשבילך, ואנחנו נהפוך את העולם כדי שתצא זכאי.